שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-26 באפריל 2009, יום ראשון של השבוע, שעת צהריים בחוף גוטה. מזג האוויר בעיר, עלייה בטמפרטורות וירידה בלחות, הרוח דרום מערבית עד מערבית כ-13 קשרים, בעקבות כך גם הים מוגלי גובה עד 30 סנטימטרים, אבל גבולים מאוד לגלישה. והתחזית לימים הקרובים, יום שני ללא שינוי ניכר בטמפרטורות, וביום שלישי יום העצמאות, עלייה ניכרת בטמפרטורות, יעשה חם ויבש, והים יהיה שטוח. המשך יום טוב לכולם, להתראות.